man, I don't know, big up each and everyone in the dance. This is one, you're little kid and fella. Yeah, man, I don't know, big up black and יאל דאך שאצס אלוהים יעזור השם שלך מותר בכל מקום בכל אזור איתך הולך עד הסוף אין לאן לחזור רק אל תגידי שקיבלת שומך האור שלך יפה והשיער שלך חלק איך את בקלאסה מורחת את הלק אקנה לך מרצדס ואקנה לך תדילק שוב איזה גוף משהו בום שקלק וואי איך את מזיזה ומאנטזת איך את מדליקה ומתחשגזת כולי בטירוף רק מהפנטת